כתוב בתורה בפירוש שמעמד הר סיני היה לעיני מיליונים, דיינו. כתוב בפרשת כמו פרק י"ב פסוק ל"ז ל"ח: "וישאו בני ישראל מהרה בסס סוכותה כ600,000 רגלי הגברים לבד מטף וגם ערב רב עלה איתם". אז כתוב בפירוש בתורה שהגברים לבד בלי, הם היו עם נשים וילדים, אבל מבחינת המספר סופרים רק את הגברים מגיל 20 ומעלה, זה כבר למעלה מ600,000. אז מוסיפים על זה נשים בערך אותו מספר, אז זה כבר 1,200,000. מוסיף על זה את הצאצאים הקטנים, בפרט שהיה סרבוי נודה גדול מאוד, כבר עבר את 2 מיליון. אי אפשר להמציא שקר בשם מיליוני אנשים. לא שייך כזה דבר בעולם. אין מציאות להמציא שקר בשם מיליונים. ניקח לדוגמה, אדם בא וטוען שהוא ראה איזה בעל חי מוזר, באורך מטר עם 50 רגליים. נשמע מוזר, מי שרוצה להאמין, מי שלא רוצה להאמין. אבל הוא אומר, אני ראיתי את זה יחד עם עוד מיליון אנשים. אז הוא מתביא, איפה המיליון? אם כולם אומרים, חייבה, המיליון שיחלטו למלא, איפה לא ייתכן? ואם המיליון לא נמצאים, אז סימן שהוא משקר. אי אפשר להמציא שקר בשם מיליון. ולכן התורה כל כך מעריכה לבאר את פרטי הדברים של מעמד הר סיני. אני זוכר שהייתי פעם באיזה מקום שיש להם הרצאות ללמד יהדות לאנשים שלא זכו לשמור תורה, להתקרב לתורה. אז שמעתי שם את ההקלטה שזה מה שמלמדים. הוא אומר שם שמעמד הר סיני היה בפני אלפי אנשים. אמרתי לאחראי על המקום, אתה מלמד פה כפירה בתורה, אתה מלמד פה דתות אחרות. הוא אומר, למה אתה כך אומר? קצת שיניתי את המספר, למה אתה כך אומר? אמרת לו, כי אם זה לא היה בפני מיליונים, אז אפשר למלף את זה. אמרת לו, אבל תגיד לי, למה עשית את זה? אתה מכיר את התורה, למה שינית? הוא אומר לי, פשוט מאוד, מגיעים לפה אנשים מאוד אנטי, אני לא רוצה להתנגש איתם חזיתית. אמרת לו, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר, אתה אומר שהם האנשים האנטי אלו, שכופרים בתורה, לשמוע שהמתן תורה בפני אלפי אנשים לא מפריע להם. זה בבקשה, אל תדבר, תמשיך עם ההרצאה, אני שומע. אבל לשמוע שמעמד הזה היה בפני מיליונים, זה מקפיץ אותם, לא נדלך להגיד את זה. למה? כי אם זה היה בפני מיליונים, זה חייב להיות אמיתי. אם זה היה בפני אלפים, אפשר מלא לב. We'll be right back.